שלום, גברת. שלום, שמואל. תגידי. כן? מה זה הבורדל הזה כל הלילה? אני מדבר אלייך. מה? אנשים שעולים ויורדים כל הלילה. טוב, שמואל, אני מאחרת לעבודה. מה קורה? מעין. טוב. סליחה, סליחה. מה את עושה? מצלמת. זכותי. זכותך? רחוב בתל אביב, זכותי. לא, אז אני אבקש ממך להפסיק, אני אבקש ממך להפסיק לצלם. למה? כי אני לא רוצה שצלמי אותי, ואני לא רוצה שצלמי פה. זכותי. גברת, אני מבקש ממך קחי את הטלפון שלך ותעופי מפה. אה, אתה מאיים עליי? אני ממש לא מאיים עליך. אני בסך הכל מבקש ממך שתכבדי את הפרטיות של האנשים פה, בסדר? איזה אנשים? אנשים שאתה עושה מהם כסף? גברת, אני אומר לך, בשבילך, שימי את הטלפון שלך בכיס ותעופי מפה לפני שיבואו לפה אנשים שבאמת את לא רוצה להתעסק איתם. למה? אני דווקא מאוד מעוניינת להתעסק איתם. מי אלה? לא, don't touch me, don't go near me, משטרה! אין בעיה.
יופי, תצלם, שנינו נצלם. ומחר התמונה שלך תהיה לשער של ידיעות אחרונות. אני קורא הארץ. ברור. מעולה. תליסה כולו שעה צורו רבלה. סחרחור. הראש של הילדה כל הזמן מוסתובב. אוקיי. ביום חמישי, כשתבוא לפה בבוקר, ביום חמישי יהיה רופא, יום חמישי. בחמוס מעלתי, נוגעו. דוקטור אלו שאני צריך חרה. חמוס, חרה. So I have to answer, it's important. One second. כן, מיכל, מה קרה? שונאת אותם, שונאת אותם, חרות. בסדר, חרות, חרות. אבל את צריכה קצת... קצת מה? את צריכה קצת לדעת אם מי שווה לי לכם ואם מי לא. אלה אנשים מסוכנים. אני מחר הולכת למשטרה להגיש תלונה. תלונה? על מה? על מי? זה הבנק הזה, אני יודעת, איתי. הבנק. מה את יודעת מה הם עושים שם? אתה לא קולט איך הם השתלטו פה? אתה לא קולט שאף אחד לא אומר מילה, המשטרה לא אומרת כלום, לא יודעת, לא שמענו, לא ידענו? נו, אז בדיוק, אז המשטרה לא מתעסקת איתם, אז אנחנו צריכים להתעסק איתם. אז עכשיו הם התעסקו איתם. אני צילמתי אותם. מי זה? אני לא יודעת, אבל אני אברר. טוב, מיכל, בואי, בסדר, יש לנו עבודה, והיא לא לריב עם עבריינים, בסדר? וכל מלחמה כזאת שאת יוצאת אליה זה על חשבון אנשים שמחכים פה שתעזרי להם. עם בעיות הרבה יותר בסיסיות, מיכל. יוביל, wait. Yes? You lucky. It was a slow day. Go celebrate. Thank you. Thank you. Sure. קלה? כן. קום, אתה בא איתנו. כבוד השופטת, ידיי כבולות. תסביר, בבקשה. העותר ביקש לעכב את הגירוש מטעמים הומניטריים, אבל לא סיפק שום מידע שיצביע על כך שצפויה לו איזושהי סכנה בין הרונדי. מר לאנקרי? כן. אתה רוצה להתנגד לעמדת המדינה? כן, רק... אבל איך זה קרה? הוא כמעט קיבל מעמד פליט. הוא אומר שהוא בכלל לא אריתריאי, שהוא מן הרונדי. הלקוח שלך מתנגד משטר, מישהו מאיים להרוג אותו? בן הרונדי? לא, הוא לא מן הרונדי. יש לך הוכחה לכך? איזה הוכחה יכולה להיות לבן אדם שהוא לא מאיפשהו? מסמך רשמי כלשהו, מאריתריאה. צילום של דרכון, תעודת לידה, תעודת זהות, משהו? לא, אין לו. זה הכל עבד במהלך המצב במדבר. הבדואים לקחו הכל. גברתי. ואחד העדים שאמורים להכיר אותו מאריתריאה? גורשו. לפני שבועיים, כבודה, גורשו. מן הרונדי, כי גם הם היו מן הרונדי. אבל יש עדה שלישית שכן נמצאת כאן. שלא מכירה אותו מה... אני מכירה אותו מצוין. אנחנו כבר שלוש שנים. אם יושב לי לסיים, לא מכירה אותו מאפריקה. ולכן גם לה אין מושג אם הוא אזרח נרונדי או לא. מר לנקרי. מסתבר שיש מסמך של משרד החוץ, כבודה. איזה מסמך? מסמך ש... גברתי, אני מבקשת. דוח שמאשר רשמית שהמגורשים לנרונדי נמצאים בסכנת חיים. יש מסמך כזה? המדינה לא יודעת על שום מסמך כזה. המדינה לא רוצה לדעת על מסמך כזה. הגיע אליו מסמך כזה. מרניניו. אין לי מושג על מה הגברת מדברת. אין לך מסמך כזה. אין, לא היה. אין לי מושג על מה היא מדברת. אדרבה, תראו לי את המסמך הזה, אני אתחשב בו, אין בעיה. נר להקריא. אני מצטער, כבודה. אין לנו כרגע יכולת. אם תתני לנו כמה ימים, אז אולי נוכל... לא, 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 לא. אם אין לנו שום דבר נוסף...
טוב, אז אני מוכנה לפסוק. איך הם יכולים לחשוב שאני מן הרונדי? אגוסטנד. טוב, בבקשה, תעדרי לי, הם יקפו אותי בחזרה לארציה. אני אנסה, אני אברר! רגע. את לא דופקת לי סצנות. אני לא, אני לא, אני בסדר. תקשיב. מה? אתה חייב לעזור לו. למי? למי? הרגע שלחת בן אדם למות ואתה לא זוכר למי? תגידי, מיכל, מה את רוצה? אני מעלים חוקק חוקים. יש כנסת, יש ממשלה, יש פרקליטות. בסדר. אבל זה מקרה מיוחד. הוא באמת, באמת בסכנה. יריב, תקשיב לי. כולם באמת, באמת בסכנה. יריב! אני מבקשת ממך באופן אישי. אין יותר אישי. נגמר. בסדר. זה בדיוק למה, כי הכל אצלך אישי. אצלך הכל לא אישי. זאת העבודה שלי, די. תעזבי אותי. אנחנו לא ביחד, אנחנו לא כלום, די. סליחה. וואלה. זה היה קצר וזה היה מזמן וזאת הייתה טעות. אתה לא עושה טעויות? לא עם אנשים שאני צריך להופיע מולם בבית משפט. בסדר. לא עם אנשים שאני מאשים בעבירה פלילית, בבית משפט, מול שופטת. את לא יכולה להאשים אותו בעבירה כזאת אם אין לך שום הוכחה, מיכל. Who is this? Wait. My sister is dead. Gabriel! Lidi? Gabriel! Lidi! Lidi, dichi! Gabriel, khadizani! Gabriel, majaha! Lidi! Lidi, abe alakhi! You hear? It's your sister. She's with us. You want to see her alive? You pay $25,000. I don't have money. I don't have nothing. Then she will die. No, no, no. No. Then you go, you find $25,000, you bring to Asmarabar. Asmarabar, you know? In the Veshanan, you know it? Yes, I know. You have 1 week. You bring the money, we let her go. You don't bring the money, we kill her. Please, please. Please, I will bring it. Don't hurt her. Please. I will pay. Okay? Hello? Hello? שלום. שלום. אני מחפשת פליט שהגיע אליכם. שם פרטי אגוס, שם משפחת תקלה. הגיס? כמו החיתולים? הגוס, הגוס. איך את מעייתת את זה? H-A-G-O-S. אגיס, נו, אמרתי לך. אגיס תקלה. הגיע אתמול אחרי צהריים. אז הוא אצלכם? לא, כבר לא. מה זאת אומרת כבר לא? הוא הגיע אתמול. אלה מאתמול לא נשארו פה. אז איפה הם? הם כבר גורשו, הם לא פה. מה? הוא שלחו אותו ל... רגע, כתוב לי נרונדי. מדינה, נרונדי. הוא גורש. מה זאת אומרת? על מה את מדברת? מתי? 6 בבוקר, יצא טיסה. גירשו אותם, גירשו את כולם. מה? מעובדה. מפה לקחו אותם מעובדה. את כולם. אבל... עוד משהו אני יכולה לעזור? מה? לא, לא, אני...
שמחתי לעזור, המשך יום נעים. מה, מיכל, לאן? אתה ידעת. ידעת והסתרת את זה. אין לי מושג על מה את מדברת, אבל יש לי דיון עוד 5 דקות. כבר גירשו אותו, אתה רוצח. אתה מבין את זה שאתה רוצח? מיכל רבק, שמרי על הפה שלך, בסדר? הייתה חוות דעת של משרד החוץ או לא הייתה? מאיפה אני יודע? אני חייתי שאלית משרד החוץ. משרד החוץ אומר שהייתה. מעניין, אז איפה היא? אתה ראית אותה, ואתה הסתרת אותה מהשופטת. תגידי, יש לך שמץ של ראייה להאשמה הזאת, או שאני צריך להזכיר לך שזה דבר מאוד חמור לבוא ולהאשים ככה? עזוב את זה שאתה רוצח. זה לא מעניין אותך, אני יודעת. לא מעניין אותי, כי זה לא נכון. עזוב את זה שבן אדם טוב והגון עלול למות בגללך. די, שלום. אבל בוא נראה מה לשכת עורכי הדין תגיד על זה. לשכת עורכי הדין. הגשתי נגדך תלונה. שמית. נו, אז הגש, תוכחות יש לך? יו. יופי, אז עד שיהיו... כשאני אגמור איתך... תהיה עורך דין. ממי, כשאת תגמרי איתי, את תצעקי עוד, עוד, עוד. מיכל, מיכל! איך הם בכלל הגיעו אליו לבחור שלך? שאלת את עצמך, אה? נו, תחשבי בעצמך. מה? מה? מישהו הלשין עליו. מי? אין לי מושג, מישהו שיש לו קשרים בשגרירות נרונדי, אחרת מה הם פתאום הביאו את המסמכים? מי, משרד החוץ? משרד החוץ אכפת לו את מי הם גרשים? תבדקי את זה לחברים שלך, הקושים. אני יודע איך, אבל היא יודעת. יודעת? מה היא יודעת? שמעה איזה שמועה? היא יודעת שהיה דוח של משרד החוץ, ויודעת שקיבלתי אותו ושהסתרתי אותו. פחות יש לה? אני מניח שכן, היא הגישה תלונה ללשכת עורכי הדין. אני מניח שהרישיון שלי בסכנה. בסדר, תירגע. תירגע אתה, בואנה, זה לא עבירה אתית, זה עבירה פלילית. ושנינו יכולים ללכת לבית סוהר על זה. חייך, מה היה לה את הדוח, אתה לא חושב שהייתה הולכת איתו לבית משפט? משהו שיציל את הקושי שלה? כן. אבל כלום. אין לה כלום. חוץ מזה, זה שיקול דעת שלך כפרקליטות אם להשתמש בזה או לא. משרד החוץ כל יומיים מוציא חוות דעת חדשה. אז מוציא. המדיניות היא לגרש ושום דוח לא ישנה את זה. כן, טוב. תפסיק פחד מכל זבוב. אני בחרתי בך כי יש לי אמון בך. חשבתי שאתה יכול להתמודד איתם עם כל היפי נפש האלה. חשבתי שאתה בן אדם חזק. אני חזק, אני חזק. כן? טוב, טוב. אני מדבר איתך. בבקשה. את רוצה משהו ל... לא. בסדר. מה שלומך? בסדר. תשמע, גירשו את אגוס. מה? גירשו אותו, ישר מבית משפט. לקחו אותו לעובדה, הילו אותו על מטוס. היום בבוקר גירשו אותו. הם יכולים לעשות כזה דבר? יכולים לעשות מה שהם רוצים. אבל איך? אני חשבתי הוא כבר כמעט קיבל מעמד פליט, לא? בדיוק. בגלל זה מוזר, לא? זה מוזר, כן. שמע, ירמי, אל תכעס עליי שאני שואלת אותך. אבל יש סיכוי שמישהו ילשין עליו? מישהו מהקהילה? בא ואמר שהוא בכלל מנרונדי? תראי, אצלנו זה ככה. אנשים במצב שלנו, חלק מהם יעשו הכל בשביל קצת כסף. המשטרה וההגירה, כולם יודעים את זה. לא בעיה. ככה לבוא לתת 500 שקל, יבוא מישהו, יגיד מה שאת רוצה. מה לעשות? פשוט לא... מה שלא יקרה לו כלום שם, מה שלא...
שלי. הגעתם לתא הקולי של... מה אתם רוצים? אתם חושבים שאתם מפחידים אותי? אתם לא מפחידים אותי. מרגישים חזקים, שני גברים על בחורה אחת? מי שלח אתכם לבנקאי? אז תגיד לו שזה מאוחר מדי. אני כבר צילמתי את התמונות. זו עזרה. יותר לא יהיו שום עזרות, את מבינה? את חפי את האף שלך בעניינים שהם לא שלך. אני בדרך כלל לא שותה כל כך הרבה. נעני, אני מדרדר בחורות לאלכוהוליזם, ידוע. כן. סתם, אני צוחק. מאוד כיף לי הדייט הזה עד עכשיו. יותר מוצלח מהראשון? די, אני חושב, כי... נכון. מה? מי זאת מיכל? סתם, מישהי שעובדת איתי, לא... לפעמים אני צריך... להפריד בין החיים לעבודה, אני... אני תמיד אומרת את זה לעצמי. אולי היום נתחיל. יאללה, חי. יאללה. אז היא אומרת לי, השופטת הזאת, אדוני, כן מזגן, לא מזגן, אתה באולם שלי לא מופיע בלי גלימה. אז אני אומר, מה קורה? כמה אתה שותה? תרגע קצת. אני רגע, אני רגע. הבת צונה הזאת. מי זאת? מיכל, מי? די כבר, תצא מזה כבר, מה יש לך? בסדר, בסדר, נו, מה, לבשת את הגלימה? הייתה לי ברירה, תקשיב, חום 40 מעלות, כן? המזגן מקולקל. תגיד, אתה נורמלי? אני אמרתי לענבר שאני שומר עליך. בת צונה. זאת אומרת כזה לי אנחנו. תוסקרודו וזה הבא לידי. זה עלי לקוחה. האם אתה תון? רק צעני עריכה? ווי, ערכי ביי. תום בדואים דווי לום לנרו. בדואים חיזום עלו. בזוח תבקי נרו. סמונה דלי בבני גנזה קמצענו. קורת לו ווי. עשרן חמישתן שייך דולר. حجي كحتى كادلي الاخو بحمي نبانك يا خيات جبريل نبزوم سبات كتك خي تقرب زوم سبات زيوم بتعمي حدا غنياتات سبات يوم يترفى كازي امو من البات نسمي خال وي ايتاي زيت زرارب نسوم بتعمي تعيات سبات يوم كحقوس خاوني خولي خوني يوم نبانك كتك كاغن איפה את? אה. וואו. יריב? אה.
איך ה... זה? היה במסיבת הרווקות? היה ממש כיף. הכל טוב, אתה בסדר? מה שתדע אתמול? כן, קצת עם קובי, לא הרבה. טוב, חמוד, הולכת לאכול ארוחת בוקר, ניפגש בערב. יריב? טוב, תהני. תגיד, אתמול. מה? שתינו הרבה, אה? שתינו חצי בר, אחי. וואלה. אתה בעיקר. כן? מזל שהלכת אל האי, אחרת היית גומר לנו את כל הבוקר. אל מי? מה, אל מי? אתה לא זוכר? לא זוכר כלום, אני התעוררתי פה על הספה, אני מושג איך הגעתי הביתה בכלל. בן אדם, אתה צריך להפסיק לשתות ככה. אל מי הלכתי? אל הבחורה עם הפליטים, זאת שהגישה עליך תלונה. איך אתה לא זוכר? תחנת לי עליה כל הערב. מיכל? מיכל, כן, מיכל. מה, בגללה הפסקתי לשתות? בגללה קמת והלכת. לאן הלכתי? תחייב לי 200 שקל, בן אדם, תקפת והלכת באמצע. לאן הלכתי, לאן? אני יודע, לאן? אליה, לבית שלה. אליה, שיט, אני... אני לא זוכר כלום. בסדר, לא נורא, קורה. אין לי מושג איך הגעתי הביתה, פאק. בסדר, שתית, קורה, קח שני יד ושתי מים, יעבור. טוב, בסדר, בסדר, יאללה. ביי, נדבר מחר, אחי, ביי. גברת פולג, הלו, גברת פולג. בת 32, אין עבר פלילי. לא כל כך קרוב, יעשה לך בחילה. זאת בחילה? עשית לה את היום.